שוב פעם, אני אריק, אנחנו בסרטון מספר 3, ובסרטון זה אנחנו נראה, נלמד איך אנחנו פותחים ארנק של סנסיר. מה זה אומר ארנק? ארנק אלקטרוני שדרכו אנחנו עושים את כל הפעולות בין התשלום להשקעה. זאת אומרת, אנחנו נראה את זה בהמשך. דרך הארנק הזה אפשר למשוך כספים, אפשר להשקיע כספים, אפשר להעביר כספים, אפשר לעשות המון דברים. אז אני דווקא עובר לארנק, ואת השיעור הבא, את הסרטון הבא, יהיה עימות. והסיבה שאחרי שנרשמנו ופתחנו חשבון והצטרפנו, אפשר כבר להשקיע כסף, גם בלי לעשות עימות. העימות הוא למעשה תהליך שמגן עלינו ועוזר לנו למשוך כספים, זה יותר עבור למשוך כספים, שאף אחד לא יוכל למשוך מהחשבון שלנו כספים, רק אנחנו נראה את העימות. אז בשיעור הזה אנחנו נפתח יחד ארנק שקוראים לו S-Wallet, S-Sensive. אז אנחנו פה בדפדפן, אנחנו פה בצד שמאל למעלה, פשוט נרשום S-Wallet, ונלחץ Enter, והחיפוש הראשון זה S-Wallet, ו-Sfinancial, אנחנו פשוט לוחצים על הקישור, אוקיי? ואנחנו מגיעים דף הראשי של S-Wallet. אנחנו בהמשך, כל מי שמצטרף, נלמד עוד הרבה על הדבר הזה. ואז אנחנו הולכים ורושמים Open an account, פתח חשבון, לוחצים על פתח חשבון, ואנחנו מגיעים לדף הזה, ופה אתם רואים Create an account, צור חשבון. נלחץ פה על צור חשבון, אוקיי? וזה פשוט. נכניס פה, נמשיך עם השם שהשתמשנו בו קודם, רימון, שם משפחה כהן, אימייל, חשוב שיהיה אותו אימייל שנרשמנו במערכת סנסיר, אז אמרנו זה היה אפק 1902@gmail.com, אוקיי? וגם פה נבחר פסוורד שיהיה יותר מינימום 6 תווים, כאשר אותך הגדולה, אותך הקטנה, אני אראה לכם, במקרה הזה אני ארשום רים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אפשר לראות את זה, כשאנחנו לא טועים, אוקיי? וזה הכל, זה פשוט, ברגיסטריישן, הרשמה או התחברות, you have successfully registration, זאת אומרת שנרשמנו בהצלחה, אני לוחץ על דן, ועכשיו אני יכול להיכנס לארנק שלי, ואני ארשום את הפרוטה אפק 1902@gmail.com, ונכניס את הסיסמה שבחרנו, רים 1234567, ונלחץ על sign in. אוקיי, אתם רואים, הכל מוגן, הכל בטוח פה ברמה של הבטחה, ואומר לך to protect your account complete, על מנת להגן על החשבון שלך, אנא תאשר את הקוד שקיבלת באימייל. אז אנחנו חייבים לבקש את הקוד, לוחצים פה על get code, אוקיי? ואנחנו הולכים לאימייל, אנחנו צריכים לקבל את הקוד באימייל, ואנחנו נחכה לקוד. אנחנו קוראים פרילנס, לוקח לו זמן להגיע, אבל הוא יגיע, לא לדאוג. תרשו לי בינתיים לעבוד שם. אני אמחוק את כל השטויות שיש לי פה. לפני שיגיע... להגיע, אנחנו עושה רענון. כנראה זה הגיע כבר, אתם רואים, confirm, registration confirmation, confirm את registration in your personal, אנחנו נלך לראשון לזה, you have created, פנלי, אומר לכם שיצרת את חשבון, ואנחנו הולכים לאימייל הבא, ואנחנו מעתיקים, פשוט מעתיקים, לוקחים, מסמנים, העתקה, הולכים
הולכים לדף של הזה ורושמים הדבקה ו... אוקיי, והנה יש לנו ארנק. בואו נעבור בזוזות ככה על הארנק שתדעו. הארנק הזה למעשה עוזר לנו להעביר כספים ממקורות שונים לחשבון. בדרך כלל אנחנו משתמשים בביטקוין, אוקיי? אנחנו נלמד בהמשך איך אנחנו קונים ביטקוין ומעבירים ישירות לארנק. רק שתדעו, ברוכים הבאים, יש לכם ארנק. אוקיי, אז כל הכבוד, עכשיו גם ארנק יש לכם. נתראה בשיעור הבא.